איפה לשבת, כל כך הרבה כוסות ועדיין צמא. מה מושך אותי למטה ולמה זה קורה? כל כך הרבה מילים אף פעם לא בסדר, מחשבות מסתובבות לי בחדר. אני קשוב לעצמי ומשהו עדיין לא בסדר. לאן אני לוקח את עצמי? לאן אני צולל? מחשבות האלה כל הזמן בערפל. את עצמי, לאן אני צולל? מחשבות האלה כל הזמן בערפל. עבר באפר חוט ומחט, גרגר חול וערימות של פחד. עבר באפר חוט ומחט, גרגר חול וערימות של פחד.